מבטיח את זכותם למזון. לקורת גג. מלבוש. פרנסה וכבוד. בריאות. חינוך. חינוך. תרבות. בריאות. מדינת ישראל החדשה. וואי וואי. ישראל החדשה. תדאג לחלוקה צודקת של המשאבים הכלכליים. החברתיים. החברתיים. לכלל אזרחיה. מדינת ישראל החדשה. תבטיח חופש דת. מה שלא יהיה. המצפון. לשון. חינוך. תרבות וביטוי. כולנו בני אדם. כולנו שווים. כולנו ערבים זה לזה. לא ניתן לאיש לפלג אותנו. באמצעות הפחדה ושיסוי. ימין ושמאל. שמאל ימין. דתיים וחילונים. יהודים וערבים. ערבים ויהודים. נשים וגברים. כולנו אחד. כולנו חיים כאן יחד. האחווה ושיתוף הפעולה בינינו יביאו לשגשוג שלנו. הכוח בידינו. לא ניכנע. לא נרתע. ולא נעצור. עד שנקים מחדש. חברה צודקת. הגונה ושפויה. היא מדינת ישראל החדשה. תלכו לעבוד. מה בעצם הדרישות שלכם? מה אתם רוצים?